אנשים, והיום אנחנו נבנה בית. הנה אבנים, והנה ספינר מטורף שהכנתי בסרטון קודם. אוקיי, מה שאנחנו צריכים לבניית הבית במה שלכם זה לגו. לא, אני אגיד לכם אחרי זה, אבל בואו נתחיל. יצא לי טוב דווקא, אבל נראה לי שאפשר לבנות מזה עוד משהו. מעניין מה. כן. אני אחשוב על זה. טוב, אז מה קורה שכאן? אני מיכל בסרטון חדש ואני אחזור אליכם עוד דקה. טוב, אז מה קורה שכאן? אני מיכל בסרטון חדש. והיום, כאילו מה? מה אתם רוצים? תתנו סאבים, תתנו סאבים, תתנו. תתנו, תתנו. זה בסדר, זה בסדר. מה שאנחנו הולכים להכנת הספינר החדש שהמצאתי, זה בית שצריך לפרק אותו, צריך לקחת ממנו 4 אבנים ולשמן את הלגר, שהוא שמן כזה, ממש שמן כזה, שמן שמן מנושי, כאילו הוא אכל הרבה. מה די, מה אתה עושה? טה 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 בלי תופים או מגוונים. ודלק משתין. כמו שאמרתי, 4 אבנים. לקחת אבן, זה כאילו רק ניסיון עד כמה זה יהיה טוב. אולי זה באמת יהיה מגניב בטירוף ושווה לכם יהיה לעשות ספינר כזה, אם זה יהיה בכלל נראה כמו ספינר. אבל אני עושה דברים לא חוקיים עם רק שתי... דברים לא חוקיים פורש. דברים לא חוקיים ממש. אולי הסרטון יצא קצת משעמם, באמת. מחכים טיים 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 אובר טיים. אתם יודעים איזה קשה זה לצלם? מה אתה מופיע מדיזלייקים? לך לאמא שאתה מבקש ממך סמרטוט. סתם. מה שאני צריכה לספר בשלב הבא, לקחת עוד פעם אבן. שיט, זה עוד פעם, שיט, נו, סליחה. הסרטון הזה הולך כמוסם. יש לי איזה מיליון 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 קריאות. מה אתה מצלם?
את האבן. חיפשתי אבן, מצאתי זהב. אנחנו לא צריכים אותו. סתם הרה. שלב הבא אנחנו נוראים עוד קצת דרך ונזהרים באמא שלך. זה באמת נראה קצת כבר מגניב כזה. כאילו חבורה, אם אתם בכיתה A, אז אם למדתם על זה חבורת האסטרואידים, אז זה חבורת האסטרואידים. זו העבודה שלכם. זהו. אגב, הספינר מהגפרורים איפה הוא? באמת איפה הוא? אני כנראה אעשה סרטון איך אני מדליק אותו מחר. יו, באמת כואבת לי האצבע עכשיו בטירוף. לא, אני לא שקורת. לא, לסבל עליי. זה מאוד יעזור לי להבריא. ואתם רוצים? כשאני אתעלם עוד סרטונים, אז לא, סבל עליי לסרטון הזה. כבר הפרעתי. למה? כי נתת עליי כבר שם. יו, עכשיו אני לא יכול לסבל את הספינר. דבק חמבי משחלך, תמות. זה באמת יצא ספינר אדיר. זה באמת אפשר לקרוא לזה כבר ספינר. באמת ספינר אדיר בטירוף. הוא גם מהיר והוא לא, לא, זה כאילו ספינר אדיר בטירוף. אז חברים, אתם רואים את זה פה? אז יש לי פה קביעה עכשיו. מה זה משתין הזה? אוקיי חברים, תנו סאב ולייק ונתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.